עצרו הכל, תקשיבו לדיווח הזה ותגידו לי אם הוא נשמע לכם הגיוני. עשרות הסווריך הוטלקת מן האראדי הלובנניה בתג'ה ישראל. צה"ל כרגע מאשים את חמאס שהוא אחראי לירי. באמת? ככה סתם בעל הנהלן פלגים פלסטינים קמו בבוקר והחליטו לירות מלבנון, וחסן נסראללה לא ידע כלום? לי אישית קצת קשה לקבל את ההנחה שחיזבאללה לא ידע, לא רע, לא שמע. יהיו שיגידו, החזיק להם את היד. אז מה לעזאזל קורה כאן? שנים מוכרים לנו את הסיפור שיש הסכם לא כתוב בין ישראל לבין חיזבאללה, ששני הצדדים מאמינים שעימות יהיה הרסני בעבור כולם, ושעדיף להימנע ממנו בכל מחיר. אבל לפעמים המציאות בשטח לא ממש מתיישבת עם התיאוריה הזאת. قال الجيش الإسرائيلي إنه قتل شخصا تسلل من الأراضي اللبنانية وهو المسؤول عن تنفيذ التفجير الذي وقع في مفترق مجدو. כבר הרבה זמן שהגבול עם לבנון הולך ומתחמם. מחיכוכים עם צה"ל, חשיפה למנהרות טרור לתוך שטח ישראל, ואפילו פיגוע בצפון לאחרונה. זה מרגיש שלחיזבאללה כבר ממש קשה לשבת על הספסל. وبات الكيان الاسرائيلي محاصرا بالنار من الداخل والخارج. אז מה עובר על חסן נסראללה? ואיפה משיגים את מיץ האומץ שהוא שתה? יאללה, מתחילים. ביולי הקרוב נציין 17 שנה למלחמת לבנון השנייה, אותה מלחמה שיצרה מאזן אימה בין ישראל לבין נסראללה. בשנים האחרונות אלפי לוחמים של חיזבאללה היו עסוקים מעל הראש בסיוע לאסד לשרוד בסוריה, ואם זה לא מספיק, אצלם בבית הקריסה הכלכלית הוציאה את כל מתנגדי נסראללה מאחורים. אבל חיזבאללה לא שכח לרגע את ה-DNA האמיתי שלו, ארגון ג'יהאדיסטי במימון איראני שתמיד מדגדג לו להכות בישראל. سنمنع اخراج النفط والغاز الاسرائيلي ما لم يسمح للبنان باستخراج النفط والغاز ولو ادى ذلك انه بياخد على الحرب منوخ على الحرب. אז מה גורם לנסראללה להיות שוב אולין? משפט אחד, תחושה שההרתעה הישראלית בשכונה נחלשת. من التآكل الى السقوط تنتقل حال الردع الاسرائيليه. בואו ניכנס שנייה לראש של חסן. מהעיניים שלו, אגב, שהממשל האמריקני נותן לישראל ולכל בעל ברית במזרח התיכון, הוא לא כמו שהיה פעם. האמריקנים עסוקים בכל מה שקורה במלחמה בין רוסיה לאוקראינה ובמהלכים של סין בכל רחבי הגלובוס. متعدد الاقطاب لا توجد فيه هيمنه مطلقه للولايات المتحده الامريكيه التي تقدم كل اشكال الدعم لاسرائيل. ההתפתחות הזאת הובילה את סעודיה ומדינות ערביות נוספות לנרמל יחסים עם איראן, בניסיון להשיג שקט תעשייתי. חוץ מזה, נסראללה מסתכל על מה שקורה בתוך ישראל ועל המשבר הפנימי שחלחל גם לצבא. כשהחברים בציר האיראני מחברים את הנקודות, הם עשויים לחשוב שנקודות החוזקה של ישראל בשנים האחרונות הפכו לנקודות תורפה, ועכשיו אפשר לאתגר אותה מכמה זירות במקביל. תאוחיד אל-ג'בהאת ותוסיע מסאחתה בימא יקוד חתמן וחוקמן الى انجاز مشروع تحرير فلسطين كل فلسطين من البحر الى النهر ويفشار شلون يتخس لاسكم سيمون الجبل اليمي بين اسرائيل ولبنان شو ساق باكتوبر שעבר اسكم ششوبه ككذا شيتصمصمت الايتخنوت ليموت روش بروش ام حزب الله منتصد احد يفشار ليتلم مع عوده شاسكم وساق اخري ايومين של נסראללה لفجوع باسدوت الغاز الاسرائيليات بيام التخون واخري شيغور املاتيم شلو لسده كريش محور المقاومه في طمأنينة وثقة والعدو الصهيوني في قلق وفي رعب وفي خوف. מצד שני, אי אפשר להתכחש לכך שהסכם הגז מנע עימות מיידי וישיר עם חיזבאללה. זה לא אני אומר, אלא מערכת הביטחון. בסוף, נסראללה יודע שאם יהיה עימות, לבנון לא תוכל ליהנות מהפירות של ההסכם, והאצבע המאשימה תופנה אליו. אז למי שיודע לקרוא את המזרח התיכון, העובדה שפלגים פלסטינים הם שירו את הטילים, יכולה להעיד שנסראללה דווקא מחשב את צעדיו, ויודע עמוק עמוק בתוכו שעדיף לו לא לגרור את לבנון למלחמה כוללת עם ישראל. בסוף, לא סתם נסראללה שורד כבר 30 שנה בפוקר של המזרח התיכון. גם הוא יודע שמספיק הימור אחד לא נכון כדי להפוך להיסטוריה.